אני רוצה לשתף אתכם בעניין מה קורה כשאנשים נמצאים בעמדת שלטונית או ציבורית למשך שנים רבות, כמו בעיריית קריית ביאליק במשך 20 שנה ויותר. השכנים פה של הוריי זיכרונם לברכה, ניצולי שואה, פשוט התעללו בהם והציקו להם, ומסתבר שלאותם שכנים היה בן משפחה שהיה דובר עיריית קריית ביאליק, אבי לאפ שמו, וכשהיו דיונים משפטיים שהוריי התנהלו מול העירייה, הוא פשוט שכח לציין שהוא לעשות גילוי נאות, וכאשר דברים התרחשו והעירייה למעשה פלשה לשטח הפרטי של משפחתי, שטח שרשום בטאבו, הציבו שם אחרי השפעה, השכנים אף התקינו שם מתקן השפעה ללא רשות, גם ללא היתר בנייה, מתקן שהיה סכנה לציבור, העירייה לא עשתה דבר. כאשר גיליתי את הדבר וביקשתי אינפורמציה מהעירייה על פי חופש המידע, אלונה אייזנברג, שהייתה ממונה, סירבה, ובמשך שנה שלמה הצטרפתי, שילמתי אלפי שקלים וזמן, עד שמבקר המדינה לא פנה אליהם ואיים עליהם בהליך משפטי, הם סירבו. הם גם איימו עליי, אחר שהרסתי את המתקן השפעה הבלתי חוקי הזה, שאני צריך לבנות אותו מחדש, כי אם לא, יתבעו אותי למשפט וכולי וכולי. בקיצור, מה שקורה, אני בזבזתי אלפי שקלים, עשרות אלפי שקלים, ואותה עירייה שבאופן שרירותי לחלוטין השתמשה בכוח השררה כנגד אבי זיכרונו לברכה, ועשתה עוד דברים כהנה וכהנה, פשוט אין מה לעשות, אין למי לפנות. המשטרה, העירייה, כולם מחוברים יחד, מערכת המשפט גם כן, כולם מכירים אחד את השני, ואתה ניצב חסר אונים, אתה פשוט אין לך אל מי לפנות. ובבקשה, הסתכלו במסמכים המצורפים ותבינו לבד מה קורה פה.